יוצאת עכשיו מפגישה מדליקה בחברת סבון של פעם. איזה מותג מדליק לעבוד איתו. הצלחה מטורפת ברחבי העולם. החנות שלהם גם מאוד מאוד יפה, אנחנו כולנו מכירים את המוצרים האלה. האם אתם יודעים שזה בהיסטרי ביפן, בטיוואן, בהונג קונג, בסינגפור? ואנחנו בליצ'י תרגומים מלווים את ההצלחה שלהם, ואני פשוט רוצה להראות לכם קצת את החנות ואת המוצרים, ואנחנו מלווים את ההצלחה שלהם ברחבי העולם, ומתרגמים להם את המוצרים, את החומרים השיווקיים, בעיקר לשפות האסיאתיות. אז אני מאוד מתרגשת לקראת 2019 להגדלה והרחבת הפעילות שם בחברה, וזו באמת הייתה הסיבה, אופס רגע, אני מראה לכם את החנות, וזו באמת הייתה הסיבה שהגענו שם לפגישה. אני מיכל חפר, מנכ"לית חברת ליצ'י תרגומים.